שלום, אנחנו ממשיכים בסדרת הסרטונים שלנו על זהויות, והפעם זהויות ההשלמה, זה לא שאנחנו משלימים עם מר גורלנו, אלא השלמה של זוויות ל-90 מעלות. בקיצור, מה יש לנו היום? עוד קשר בין סינוס לקוסינוס, נראה את זה גם על מעגל היחידה, גם על גרפים, ובסופו של דבר נראה דוגמה איך אנחנו משתמשים בקשר הזה. בואו נתבונן. יש לי פה שני משולשים, למי שלא רואה טוב את הצבעים, נקרא למשולש הזה עם הקודקוד B משולש סגול, ולמשולש הזה עם הקודקוד E משולש אדום. מה אנחנו יכולים להגיד על שני המשולשים האלה? בבירור, שני המשולשים האלה חופפים, אלה שני משולשים משרי זווית, לשניהם היתר הוא באורך אחד, בשניהם יש זווית חדה שהיא אלפא, כלומר קל מאוד לראות ששני המשולשים האלה... חופפים, משפט זווית צלע זווית, אין פה חוכמה גדולה. מה שכן מעניין זה לחשוב רגע מהי הזווית שעשה המחוג או-אי. הזווית שעשה המחוג או-אי זה בעצם הזווית של 90 מעלות וחזרה אלפא. לכן הוא עשה בעצם זווית של 90 מעלות פחות אלפא. זאתי הזווית של המחוג או-אי. וזה נותן לנו קשר בין סינוסים קוסינוסים של אלפות לעומת סינוסים קוסינוסים של 90 מינוס אלפא. בואו נראה על מה אנחנו מדברים. מה זה סינוס של 90 מינוס אלפא? סינוס של 90 מינוס אלפא זה בעצם הגובה של הנקודה E. הגובה של הנקודה E מעל ציר X. הגובה של הנקודה E מעל ציר X זה בדיוק אורך הקטע G-O. אורך הקטע G-O הוא בדיוק אורך הקטע OF שיש לנו במשולש הסגול, כיוון שהמשולשים האלה חופפים. אבל מהו OF? OF זה בעצם קוסנוס של אלפא. לכן אני מקבל שהסינוס של 90 פחות אלפא חייב להיות קוסנוס אלפא. אותו דבר בדיוק נכון לגבי הקוסנוס. מה זה הקוסנוס של 90 מינוס אלפא? הוא מדבר על הנקודה E, עד כמה הנקודה E נמצאת מימין לצירה אנכי. הנקודה E נמצאת בימין בדיוק באורך הקטע G-E. G-E הגודל שלו בדיוק כמו BF, כי הם שלושים חופפים. זה אומר שהקוסינוס של הזווית הזאת פה, 90 מינוס אלפא, שווה לגובה, לסינוס של הזווית אלפא, ולכן קיבלנו את הזהות התחתונה. קל מאוד להוכיח את זה, קל מאוד גם להראות את זה ברביעים אחרים. דרך אגב, פה אנחנו רואים שהמקור של השם קוסינוס זה בעצם קיצור של קומפלימנטי סינוס, כי זה בעצם הסינוס של הזווית שמשלימה ל-90 מעלות, זה המקור של השם קוסינוס. על סיפור המקור של סינוס זה פעם אחרת. בכל אופן ראינו שלכל זווית אלפא שנמצאת ברביעי הראשון, הסינוס של 90 פחות אלפא והקוסינוס של 90 פחות אלפא, זה בדיוק ההפך, קוסינוס של אלפא, סינוס של אלפא. אפשר לראות את זה בקלות רבה, גם ביחס לזוויות שנמצאות ברוויים האחרים, אתם יכולים לנסות לעשות את זה, אין עם זה שום בעיה, אנחנו לא נטפל בזה כרגע. מה שאנחנו נעשה כרגע, נראה את מה שראינו על מעגל היחידה, ביחס לגרפים. איך הדברים האלה נראים על הגרף? נתחיל בעצם עם הזהות של סינוס X. שווה לקוסינוס של 90 מעלות פחות x. נסתכל איך נראה קוסינוס של x, ולאט לאט נעבור עד שנראה שזה סינוס x. זה הגרף של קוסינוס x, אנחנו מכירים אותו מזמן. בעצם כאשר הזווית היא 0 מעלות, אנחנו רואים שהערך הוא 1, כאשר הזווית היא 90 מעלות, הערך הוא 0, וכך הלאה. מה קורה כאשר... אני מסתכל על הגרף של קוסינוס של x פחות 90 מעלות הגרף הירוק. זה בעצם, אני לקחתי את הגרף של קוסינוס ומשכתי אותו, גררתי אותו, ב-90 מעלות ימינה. למה דווקא ימינה? הרי אנחנו מדברים על x פחות 90, אז למה זה ימינה? בואו נחשוב רגע. תסתכלו יחד איתי על האצבע שלי. כאשר אנחנו נמצאים, נאמר, ב-180 מעלות, למשל. אז אם x הוא 180 מעלות, אז x פחות 90 הוא בדיוק 90 מעלות. הערך של קוסנוס של 90 מעלות הוא בדיוק 0. ולכן הערך של הגרף שלנו, קוסנוס של x פחות 90 מעלות, חייב להיות זהה לערך פה, כלומר בדיוק 90 מעלות ימינה. כלומר, יש לנו פה בעצם גרירה של הגרף הירוק ימינה ב-90 מעלות ביחס לגרף השחור. אבל זה x פחות 90 מעלות. קוסנוס של x פחות 90 מעלות, ואני רציתי קוסנוס של 90 מעלות פחות x, זה לא אותו דבר. האחד הוא בדיוק המינוס של השני. אבל מה אני יודע על הקשר בין קוסנוס של אלפא וקוסנוס של מינוס אלפא? הם שווים. כלומר, אם הייתי לוקח את הקוסנוס של בדיוק ההפך, הנגדי, מינוס x פחות 90 מעלות, ולא x פחות 90 מעלות, זה בדיוק אותו גרף. מה זה הגרף הסגול שקיבלתי? זה הגרף של קוסינוס של x פחות 90 מעלות, זה הגרף של קוסנוס של מינוס x ועוד 90 מעלות, אבל זה גם הגרף שאנחנו מכירים ממזמן של סינוס x. וכך אנחנו רואים בעצם שהזהות הזאת, סינוס x שווה 90 פחות x, נכונה תמיד. כל זה מסביר לנו את הזהות האחת. נראה אותו דבר לגבי הזהות האחרת. מדוע קוסינוס של x שווה לסינוס של 90 פחות x? נתחיל מהגרף של סינוס, כך נראה הגרף של סינוס, כולנו מכירים אותו. איך ייראה הגרף של סינוס של x פחות 90? סינוס של x פחות 90 זה בדיוק הגרף של סינוס שאני גררתי אותו 90 מעלות ימינה. גררתי אותו 90 מעלות ימינה וכתוצאה מזה קיבלתי את הגרף הירוק. עדיין, סינוס של x פחות 90 מעלות זה בכלל לא מה שאני רציתי, זה לא סינוס של 90 מעלות פחות x. ובמקרה הזה אני לא יכול להגיד כמו קודם שהם שווים. סינוס של אלפא וסינוס של מינוס אלפא הם לא שווים. ההפך, אני זוכר שסינוס היא פונקציה אי-זוגית. זה אומר שסינוס של מינוס אלפא זה בדיוק המינוס של סינוס אלפא. זה אומר שאם אני אהפוך פה את הסדר של x ומינוס 90, ואני אסתכל על מינוס x פלוס 90, אני בדיוק אקבל את המינוס. וזה מה שיש לי פה. הגרף הסגול הוא בדיוק השיקוף, הוא בדיוק הגרף הנגדי לגרף הירוק. הגרף הסגול הוא הגרף של 90 פחות X, 90 מעלות פחות X. ואם תסתכלו היטב היטב על הגרף הסגול, זה בדיוק הגרף שאנחנו רגילים להכיר אותו בתור הגרף של קוסינוס X. לכן אנחנו מקבלים בצורה מאוד ברורה גם מתוך הגרפים את הזהות של קוסינוס X תמיד תמיד תמיד. שווה לסינוס של 90 מעלות פחות x, בין אם x הוא ברביעי הראשון, השני, השלישי, הרביעי, בסיבוב הראשון, בסיבוב השני, הם תמיד שווים, ולכן זוהי זהות. ניקח דוגמה. נותנים לי שסינוס של 72 מעלות שווה ל-0.95 מעלות, סליחה, שווה ל-0.95, ומבקשים ממני לחשב את הקוסנוס של מינוס 18 מעלות. למה דווקא ביקשו ממני מינוס 18 מעלות? לא יודע, ביקשו. ויש לי טריק, כי אני יודע ש-18 מעלות ועוד 72 מעלות, זה בדיוק נותן לי 90 מעלות. הן משלימות זו את זו ל-90 מעלות, ולכן אני יכול לנצל את זה פה. נשתמש של סינוס של בטא שווה לקוסינוס של 90 פחות בטא. מה אני מקבל? שסינוס של 72 מעלות זה בעצם הקוסינוס של 90 מעלות פחות 72 מעלות. כלומר קוסינוס של 18 מעלות. אבל לא ביקשו ממני את הקוסינוס של 18 מעלות, ביקשו את הקוסינוס של מינוס 18 מעלות. אבל בזכות הזוגיות הם אותו דבר. יוצא לפי זה שסינוס של 72 מעלות זה קוסינוס של 18 מעלות, זה קוסינוס של מינוס 18 מעלות. כלומר, מה שביקשו ממני מלכתחילה, קוסינוס של מינוס 18 מעלות, זה 0.95 שהיו נתונים מלכתחילה. פשוט וקל. ראינו בסרטון הזה, את שתי זהויות ההשלמה ל-90 מעלות, בסרטון הבא נראה את שתי זהויות ההזזה. תודה רבה.